בואו ננשום נשימות עמוקות. תשומת הלב ממוקדת בנשימות העמוקות. ממש נעקוב אחר השאיפה, אחר ההשעיה בין שאיפה לנשיפה, אחר הנשיפה. ובואו נניח כוונה לפתוח את הוורטקס שמחבר אותנו אל הפוטנציאלים האינסופיים, ונאפשר לניסים קטנים כגדולים לרדת דרכנו לתוך המרחב. אנחנו כלי של ניסים. נדמיין את אותם פוטנציאלים של אהבה טהורה, של חסד וחמלה, יורדים לתוך הכלי, ואנחנו עם השאיפות שלנו שואפות מן השדה. בואו ניקח שאיפה גדולה של אהבה אל הלב. ננוח ברווח ונרגיש איך האהבה הזו מתפשטת בתוך הלב. ועם הנשיפה ניתן לה להתפשט בכל הגוף, אל העילה, אל המרחב. ושוב שאיפה אל הלב של אהבה. מנוחה ברווח. הטמעה של אהבה בכל חדרי הלב. ונשיפה ותודעתנו מתרחבת אל תוך השדה. אהבה אין סופית ממלאה את הכלי שלנו. ושוב ניקח שאיפה של אותה אהבה זוהרת אל ליבנו, אל אותו יעלום שבמרכז הלב. ונאפשר ליעלום להתמלא בנקטר של האהבה, ועם הנשיפה להתרחב. ממש תראו איך היעלום הזה מתרחב ואורו גדל. ניקח שוב שאיפה אל הלב, ונשלח את העלה, את השאיפה אל הראש. ונראה איך האהבה הזו ממלאה את כל חדרי הראש שלנו. אין דבר מלבד האהבה. בתוך ראשנו, בתוך המיינד האנושי שלנו, האהבה טהורה. ועם הנשיפה יש התרחבות שלנו, של תודעתנו אל תוך השדה, עם האהבה האינסופית הזאת. ושוב שאיפה של אהבה אל הלב, ונשלח אותה דרך ערוץ הצ'קרות למעלה אל הכתר. וננוח. ונייצר כוונה להזמין את מלכות שמיים אל תוך הכלי. ועם הנשיפה נרגיש איך נפתחים השערים והקדושה
זורמת אל הגופים שלנו. ניקח שוב שאיפה אל הלב. ונזרים אותה מעלה אל צ'קרת האדמה, דרך הנתיב של הצ'קרות. וננוח ברווח. ונרגיש איך האהבה זורמת בכל נתיב הצ'קרות שלנו. ועם הנשיפה נזרים אותה מטה אל ליבת האדמה. אהבה טהורה. וניקח עוד שאיפה אחרונה אל הלב. וננוח איתה במרכז היהלום. ותוך כדי שאנחנו נחות במרכז היהלום, נתרחב בתודעתנו. אל השדה הרחב. והנשיפה תרחיב את העילה שלנו עוד יותר. בואו נשעה עם התודעה שלנו רגע בתוך השדה. לא בתוך הגוף, בתוך השדה. אנחנו חופשיות בתוך השדה, נטולות גוף, נטולות זמן ומקום. ובואו עם ההוויה החופשייה הזו, שהיא מלאה בג'וי ובאהבה. נזרום ביחד במבנה האנרגטי הקסום שלנו אל ליבת האדמה. ותודעתנו רחבה, והיא חוברת ללא גבולות לתודעות אחרות שעושות את עבודת האהבה. וביחד נשב סביב הליבה אור גדול של אהבה, ונשלח אותו אל ליבת האדמה, אל היהלום. נעטוף את היהלום באותה אהבה אלוהית, אהבת שמיים אינסופית. ונרגיש איך היהלום רוטט ברטט עוצמתי של אור מקור. האהבה מרטיטה אותו בכוח אינסופי, והיהלום כמו מתפרק ושוטף כל אחת מאיתנו באור גדול, אהבה טהורה. ותרגישו איך היא מחלחלת לתוך הגופים. והיא מאירה זיכרונות ישנים, עתיקים, של ימים של אור, ימים של חיבור לאמת הגבוהה. והנה היא עכשיו רוטטת בתוך הגופים שלנו, ומאירה קודים נסתרים של אלוהות בתוכנו. זוהי עת הגאולה, השיבה הביתה, והמקור רוטט בתוכנו. ולרטט להרטיט את כל הגופים הבלתי מוגבלים.
המעגל, המבנה הגיאומטרי שלנו גדל ומתרחב. והוא לא קשור רק אלינו, הוא קשור לבריאה כולה. והוא יפהפה. ויש חוטים של זהב שזורים בתוכו, בתוכנו. ובתוך הוורטקס שפתחנו, יורדות קרני הבריאה. 12 הקרניים, וכל אחת מכילה בתוכה מפץ של אור. והן כולן יורדות אל היהלום ויוצרות מפץ נוסף ששולח אלינו אין סוף, אין סוף רסיסים של אור, וכל רסיס נושא בתוכו עולם ומלואו, פוטנציאלים, ניסים גלויים, נטמעים בתוך הגופים שלנו, בתוך המרחב כולו. האדמה רועדת כולה. הגאולה כאן, עכשיו. מרטיטה הגאולה את הרשתות, מרטיטה את הגופים. וגלים, נערות של אהבה, זורמים בתוך קווי הלאי של גאיה, בתוך כל הנתיבים הנסתרים שבאדמה, בתוך כל הנתיבים הנסתרים שבגופים שלנו. נערות של אהבה, נערות של אור. ואנחנו אחד עם כל הדבר הזה והזרימה הזאת בתוכנו. היא זורמת גם בתוך הלבבות שלנו. מרטיטה את היהלום שבלב, את היהלומים שבכל הצ'קרות. והנערות של האהבה זורמים גם על פני הכדור. וכל ישות של אור שנפגשת בנערות האהבה נשטפת בהיזכרות עמוקה במהות האלוהית המקורית. הכדור עובר התמרה ממש עכשיו, ואנחנו בתוך ההתמרה, בתוך הרשת. הכל רוטט. שער גדול פתוח עתה עבורנו, וכל שעלינו לעשות זה לראות אותו, לשתף איתו פעולה, להזרים דרכנו את האהבה. בואו נרגיש את הגופים הגדולים שלנו רוטטים בתדר הזה, ונראה איך התדר הזה זורם כמו קרניים של אור מתוכנו. והקרניים עוטפות את המרחב כולו. וכל מי שמסרב להתעורר נפרד מן המרחב, משום שהמרחב הזה
הוא מרחב למתעוררים, הוא מרחב של אהבה. וכל השבים שבו. נחים הם בתוך האהבה, עטופים באור גדול. שבו אל החופש, שבו אל האהבה, שבו אל הניסים הגלויים. וגאיה רוטטת ברטט שהולך ומתעצם. הוא גם עצום אבל הוא גם רך. וירושלים של מעלה פותחת זרועותיה אל האור ומאפשרת לאור לשוב דרך הפורטל החשוב הזה אל ירושלים של מטה. ומשם מתפזר האור על כל ישראל, על כל המזרח התיכון, דרך האוקיינוסים לכל העולם. ובואו נראה עצמנו עומדות בירושלים של מעלה, במעגל יפהפה של אורות גבוהים. ונתבונן על האדמה שמתמירה פניה, ונאמר הללויה, ונשיר בקול גדול. ויהי אור, ויהי אור, ויהי אור. ונרגיש את מלאכי העליון מחבקים את הגופים שלנו, מוזגים לתוכנו רסיסים של אור מקור. אנחנו מקבלות עכשיו בירושלים של מעלה עוד שלב של התמרה שנועד לאלו שכבר נמצאים בדרך שנים רבות ושהכלים שלהם כבר מוכנים לשלב הבא. בואו נקבל את הרטטים. נאפשר לקוד האלוהי להיפתח לעוד שלב בתוכנו. הנני מוכנה, הנני מאפשרת, הנני האור המבורך לעולם העד.
ייתכן וההדרכה תרצה למסור לכם עכשיו מסר אישי, בצבעים, בצלילים, בסמלים או במילים. בואו נתמסר רגע, נקבל, לא חייבים אפילו להבין מה, אבל אנחנו מקבלות כרגע לתוך השדות שלנו מתנה מן ההדרכה. נאפשר ללא מאמץ. וזרח כוכב ירושלם על ראשינו. ובואו נאמר 7 פעמים את קוד משה ונטמיע את כל אותן התמרות וקידודים אשר קיבלנו היום. אהיה אשר אהיה, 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 אהיה אשר אהיה. בואו ניקח נשימה עמוקה. ושוב מבקשת ההדרכה לומר, וזרח כוכב ירושלם על ראשיכם. אותו וורטקס שפתחנו מזרים אותנו מאותו מצב נטול צורה, משיבים אותנו אל הכלי היושב על האדמה, אולם זה הכלי מותמר לעד. אותה אהבה טהורה שזרמה אל הכלים, פתחה רבדים עמוקים, והם כאן. והם אלו אשר מושכים את האור ואת האהבה אל האדמה. שליחות האור בעיצומה. ואנחנו השליחות. הללויה. בואו ניקח עוד נשימה עמוקה. נשוב אל תוך הכלי בצורה הרמונית, מיטיבה, נעימה, בזרימה קלה ופשוטה. הכלי שלנו רחב ורך,
נטול גבולות, אנחנו חופשיות בתוך המרחב להזריח אהבה. היום כשנתהלך בעולם, נרגיש כמו כלי של אור שמשדר אהבה ומשפיע מן השפע על האדמה. תודה, תודה על הבריאה. לאט לאט כל אחת בזמנה תשוב אל הכאן ועכשיו. אפשר לגעת בגוף, ללטף את הפנים, לברך את הכלי המפואר. ולפקוח עיניים לאט לאט.